אחר, חדש. אתה צריך תעודת ביטוח או משהו. אולי אתה יודע, כאילו, תמצא איזה ביטוח. יש חברה משהו. אני לא מבין למה אתה שואל את השאלה בכלל מלכתחילה. למה? כאילו, מה השאלה? מה זה כעס? התנגדות רצון, וכמו לשאול איך אני יכול לעשות שהמציאות לא תהיה נגד רצוני. איזה שאלה זאת? מה זה כעס? שהמציאות נגד רצונך, נכון? נכון? נכון, נכון. אז מה אתה שואל? עכשיו, המציאות הייתה נגד רצונך, והרגשת רע כי היא נגד רצונך. ועכשיו אתה מרגיש רע מזה שקודם הרגשת רע. אז מה אתה שואל? איך, מה לעשות? איך לעשות שהמציאות אף פעם לא תהיה נגד רצונך ולא תכעס על זה? מה השאלה? איך להתגבר על זה? על מה? איך להתגבר על זה ולגרום לעצמך לא לכעוס. מספיק. למה לא לכעוס? איך לקבל את המציאות כמו... אם אני לא מרגיש טוב. תקבלי אותה כמו שהיא. ומצד שני, כאילו, התנועה שלי... עדיין עוד לבני לשאלה, עוד לבני לשאלה. אם הוא כעס על מישהו, אם הוא כעס על מישהו... כן. זאת אומרת שהוא מרגיש כנראה שהוא פגע במישהו. הוא לא כעס עם עצמו. זה כבר את אומרת. לא, הוא לא כעס על מישהו, הוא אמר שהוא כעס על מישהו. אז מה הוא כעס עם עצמו? על משהו שקרה לו, משהו שקרה לו, כן, עם עצמו בחדר. אז בוא נשאל אותו, עם עצמך בחדר היית? אני שאלתי אותו, כן, כן, אני שאלתי אותו קודם. שהוא היה לבד עם עצמו בחדר וכעס על עצמך? כן, כן. לא, אני לא יודעת, לא חושבת. תתפלאי, הוא כעס על המציאות. אבל זה תמיד ככה, בן אדם כועס עם עצמו. לא, לא נכון, זה לא תמיד קרה, לפעמים הוא כעס על אחרים. למה? אני חושבת שאת עכשיו לא אמרתי שלא. נכון. למה לא אמרת לו שלום אתמול? מה אתה רוצה? מה השאלה? אדוני, אתה יודע מה השאלה שלך? כן, אני. מה השאלה? השאלה שלי, איך אני... איך לא לכעוס? תוודא שהמציאות אמיתית תהיה כעסוקה. איך לא לכעוס, או אם אני כועס, איך לא לכעוס על ידי שתהיה בטוח שהמציאות תהיה כעסוקה. איך אני משלים עם זה? אני הייתי לך, איך לא לכעוס על ידי שתהיה בטוח שהמציאות תמיד תהיה כעסוקה, ואז תהיה בטוח שאף פעם לא תכעס. עכשיו יש לך שתי אפשרות, יש לך שתי אפשרות, או להכניע את המציאות, או להיכנע. בשני המקרים לא תכעס יותר. זה אותו דבר אם אני כועס, אני אקבל את זה? כן, זה אותו דבר. אותו דבר. אבל אפשר באמת לקבל את המציאות כמו לא, שהיא? לא, אי אפשר. לא, נו, אני אומר רצינית עכשיו, כי כל תנועה שלנו זה התנגדות למציאות. לכן, לכן אני אומר שאי אפשר. ולכן כולם סובלים? נכון. כולם סובלים, ו... נכון. וכולם מתפרנסים מזה. נכון. וכולם רוצים לרבנים שיבטיחו להם שהכל יהיה טוב, מקבלים ברכה. בואי, נחזור עכשיו לרבנים, הלאה. מה? אתה. יש רבנים שרצים לפה כדי לא לכעוס. אה, הם באים לפה? הלאה. לא, כולם רוצים לקבל מהם ברכה. ומה ההבדל בכל זאת בין סיטואציה של הרבה מקרים שזה לא קרטוני, לבין סיטואציה של כעס? מה? מה פשר ההבחנה שלי ברגשה לסיטואציות שאני לא מרוצה, שאני רוצה להיות קולצוני, לסיטואציה שאני... לסיטואציה שאני מגדיר אותה ככעס, אני מגדיר אותה ככעס. אין הבדל. אבל... אתה מבדיל? כן. כי זה לא קרצונך החלש וזה לא קרצונך החזק. טוב, מה אתה רצית לשאול? איך לא לפחד בכלל יותר לעולם? אני חושב שפחד זה שורש כל הצרות. אני שאלתי מה אתה רוצית לשאול. אלא אם כן אתה רוצה לתת לנו הרצאה על פחד, זה משהו אחר. זה גם אפשרי. רצית לשאול שאלה? כן. מה רצית לשאול? קשה לי... לבטא את עצמך? קשה לי לבטא את השאלה של הפחד. אתה מפחד לשאול את השאלה? שאלתי אותך קודם, רציתי לשאול שאלה, אמרתי לך, אתה מפחד לשאול את השאלה, איך אתה מפחד לדבר על פחד? אני רוצה לפרק את הפחד, אני רוצה... לפרק אותו? לא, הוא יכול להתפוצץ. אני רוצה להבין מה זה, למה זה... פחד זה אומר שאתה לא רוצה שהמציאות תהיה נגד רצונך. מה זה פחד? יש לך רצון, ואתה מבין שאולי זה לא יהיה ככה. אתה יודע שתהיה בטוח שזה יהיה ככה, או שתהיה בטוח שלא אכפת לך מה יהיה. שתהיה בטוח שזה יהיה ככה, שלא אכפת לך...
כן, כן. איך מגיעים למצב של הלא אכפת לי? שואלים, למה אכפת לי? אני הייתי שואלת אולי אחרת. אם אני רוצה שהמציאות תהיה... אם אני מתנגדת ל... אם אני מתנגדת למציאות, ואז אני אומרת לעצמי רגע אחד, אם אני... רגע, את מתנגדת למציאות? לא, אני אומרת, אם אני מתנגדת... את לא מתנגדת למציאות. מאז שהכרתי אותך, לא. אז למה את שואלת? לא, אני אומרת משהו אחר. אני אומרת שאם אני לא מתנגדת, אם אני מתנגדת למציאות, אז אני אומרת לעצמי, רגע אחד, אם אני רוצה שמציאות תהיה כמו שאני רוצה, אז אולי זה לא יהיה טוב, אולי המציאות השנייה לא תהיה טובה. כך אני משכנעת את עצמי. אם אני ארצה משהו אחר, מי אמר שמשהו אחר הזה יותר טוב? מה את מציעה לעשות בסוף? לא אכפת לי אתה עכשיו, מה השאלה שלך? איך לשאול במנגנון הפחד? צריך להבין אותו. מנגנון הפחד? כן, מה אתה? מה אני יכול להבין על הפחד? מה אתה יכול? מה? מה חשוב להבין? מה צריך להבין? חשוב להבין למה אתה מפחד, זה הכי חשוב. אם תבין מה אתה מפחד, לא תפחד. ואיך להגיע לשורש הפחד? לשאול, למה אני מפחד? לשאול, למה אני מפחד? מה? הפחד הכי גדול זה לדעת ממה אתה מפחד. זה הפחד הכי גדול. למה אתה חושב שאתה שואל ממה אתה מפחד? לא שואל מספיק לזה, כי אתה מפחד לשאול ממה אתה מפחד. אתה מפחיד לדעת ממה אתה מפחד. תאמין, הפחד הכי גדול של הבן אדם זה שהוא לא ידע ממה הוא מפחד. לכן אתה שואל ממה אתה מפחד כדי לדעת, כדי לא לפחד. הבנת? אם אני שואל את עצמי, אז אני אדע? הבנת? לא תשקרי לעצמך. הפחד הכי גדול של הבן אדם זה שהוא מפחד להגיע למצב שהוא לא ידע ממה הוא מפחד. כן? ולכן אתה שואל ממה אתה מפחד, כדי לא להגיע לזה. כי אתה מפחד להגיע למצב שלא תדע ממה אתה מפחד. אבל מצד שני, אתה גם לא רוצה לדעת ממה אתה מפחד, כי הפחד הכי גדול זה לדעת ממה אתה מפחד, לכן אתה לא שואל מספיק חזק ממה אתה מפחד. אתה מפחד לדעת ממה אתה מפחד. למה הפחד זה לא לדעת? למה הפחד זה לא לדעת ממה אתה מפחד? כי אם אתה לא יודע מה אתה מפחד, איך אתה יכול להתגונן מזה? זה גדול, אתה מפחד לא לדעת ממה אתה מפחד, ומצד שני אתה גם מפחד לדעת ממה אתה מפחד. אתה יש לך שמיעה טובה. יש לך שמיעה טובה. הבנת? תגיד, אתה חושב שיש דרכי קיצור? כשאתה נולדת, פחדת? איך שנולדת, פחדת? לא. יפה, הפחד עם השנים מתפתח, נכון? כן. בבת אחת הוא התפתח או עם השנים? מקלים. יפה, לאט לאט הוא התפתח. כן. יפה, כדי שלא לפחד זה גם לאט לאט. אלא אם כן תרוץ יותר מהר, אז זה יותר מהר. בינתיים קורה שאני מתפחד יותר. אז מה אתה מציע לעשות? אז אני מציע, יום ראשון, אז נרשום לחדר כושר, מתחיל לרוץ יותר מהר. אם אין לך זמן אדום ראשון, כי החתונה זה בשעות שבועיים, הערב אתה נרשם עכשיו, הולך נרשם. הבנת? לא הבנת? לא. אתה רוצה שהוא יסביר לך? תסביר לו בבקשה. אני אסביר. אני אומר לך מחושב. אני מסתכל עליו. אתה חושב, יושב, שואל למה אני מפחד, ממה אני מפחד, ממה אני מפחד, מעכשיו. מהיום. חרדתי באיזשהו מקרב, נשאר את עצמך. אני חרדתי? פחד, אתה לא חרדתי, אז אתה לא מפחד. מה הקשר? נכון, אתה לא חרדתי. מדובר רק על פחד. תלמד את השיטה. נכון. נכון, אתה לא חרדתי, אתה פחד. יפה. אתה מפחד, אוקיי? אתה חושב שאני מפחד. נכון. אבל אתה שאלת. נכון. נכון. אני חושב שאתה פחד. אני לא יודע לראות ככה. מה שדיברנו בהפסקה. רגע. שאלתי על הגיניים בכלל. טוב, הבנו אחד את השני. הבנו, יש לך רצונות. לא, האמת... יש לך רצונות, אם אתה חושב שאתה חייב. ואני רוצה להפסיק לפחד. אתה לא מפחד להפסיק לפחד? אני גם מפחד להפסיק לפחד. זה הפחד היותר גדול שלי.
מה שאני מציע לך זה לקחת כדורים. אבל לא שם. ואם זה לא יעזור, ואם הכדורים גם לא יעזרו, אז... יש כדורים אחרים. תקבע פגישה מסודרת. אם אתה מפחד לקבוע פגישה מסיבה כלשהי, יש לך את המפלט האחרון לשים את התק בכותל. אם גם פתק בכותל לא יעזור לך, אז תעלה להר הבית. בלי הודעה מראש. למה אתה מפחד לעשות את זה עכשיו, כאן ועכשיו? כי אין לי תשובות, אין לי תשובות. צריך לקחת משהו שאתה מפחד ממנו ולבדוק למה אתה מפחד ממנו. זה הכל. זה פשוט. אני רוצה ללכת למנגנון הפחד עצמו, אני לא רוצה לשייך אותו לכל מיני דברים. אני מסביר לך, זה כמו שמישהו אומר, אני רוצה להיות מיליונר. אומרים להם, בא, תרוויח 100 שקל קודם. הוא אומר, לא, אין לי כוח להרוויח 100 שקל, אני רוצה להיות מיליונר. הוא לא בסדר, אבל צריך להרוויח קודם 100 שקל. אני מסביר לך, בשביל לא לפחד בכלל, בשביל להבין את המנגנון, צריך לקחת פחד מסוים ולחקור אותו. עכשיו. אז ממה אתה פחד? עכשיו אני מפחד להגיד ממה אני מפחד. למה אתה מפחד מזה? למה? כדי לא להיחשף. אוקיי, למה אתה מפחד להיחשף? להגיד את האמת. תן לי לדבר איתו. למה אתה מפחד להיחשף? כי? כי זה בעצם חושף חולשות. למה אתה מפחד לחשוף חולשות? כי אני חושב שזה לא חכם. למה אתה חושב שזה לא חכם? כי זה, אני חושב שזה יכול להעצים את ה... למה אתה חושב שזה יכול להעצים את ה... את מה? את מה? את הפחד. מה? אז מה אתה לא רוצה בעצם? אז מה אתה מפחד? אתה מפחד מלפחד? כן. למה אתה מפחד מלפחד? מה אכפת לך לפחד? כי זה תוקע. אז מה? זה לא כיף. למה זה לא כיף? למה אתה לא רוצה את זה? מפריע לי לשלמות שלי. באמת? אז לא תהיה מושלם, אתה חייב להיות מושלם. בטח. למה? ככה אני רוצה. למה אתה רוצה ככה? כי זה הכי טוב. למה אתה חושב שזה הכי טוב? כי אני לא מכיר משהו שהוא יותר טוב. אז הנה, אני אספר לך משהו יותר טוב. אל תרצה שלמות, זה הרבה יותר טוב. למה? לא תפחד יותר. אוקיי, אז עכשיו הכרת? איך? עכשיו אז אתה מכיר משהו יותר טוב? נניח. יפה. יכול להיות שזה יותר טוב, כי הוא... אוקיי, אז ממה אתה מפחד? אז מה אתה חושש? מה הבעיה? מה הבעיה? איפה הבעיה? ספר, מה הבעיה? אני מפחד שחוסר פחד יביא אותי לסיטואציות... שבהם? שבהם... אני אפגע, חזק. אתה מפחד להיפגע חזק? למה? בגלל ש... כי מתנגן לי בראש שחוסר פחד זה טיפשות. אתה מפחד להיפגע חזק כי חוסר פחד זה טיפשות? לא הבנתי. כי הוא פחד לעשות דברים טיפשיים. אתה מפחד להיפגע חזק? כן. למה? מה אכפת לך להיפגע חזק? אני לא רוצה להיפגע חזק כי אם אני אפגע חזק אז... אז אני אפגע חזק. אז מה הבעיה בזה? אז אני אצטער על זה. למה? כי אני אסתכל אחורה, למשל, בוא נגיד אני אאבד אצבע. כן. זה עוד בקטנה. דרך אגב, אתה כבר איבדת אצבע, אני רואה שיש לך רק 5. קורא לך 6 פעם? או שאיבדת את האצבע השישית ואתה לא זוכר? אז תסבירו לך על זה פעם.
אתה לא מכיר את התופעה הזאת? אתה איתי או לא איתי? אתה לא מכיר את זה? אתה בעצם אומר לפחד כשזה יקרה, ולא לפחד לפני. מה? אני לא מבין. אני שאלתי ממה אתה מפחד. ממה אתה מפחד? בוא נגיד שאני מפחד לאבד את היוזמה. למה? או בוא נגיד שאני מפחד... למה? תגיד לי למה. מה? למה אתה מפחד לאבד את האצבע? אני מפחד... אני מפחד... בוא נגיד אני רוצה להיות קצר, ואני מפחד לאבד את האצבע בזמן שאני אהיה קצר. אז תשים כפפה מפרסם. הנה, פתרנו, ראית? אני, יש לי... אני לא רוצה, יש לי איזשהו עיקרון שאני לא שם כפפה. אוקיי, אז מה השאלה? מה אתה רוצה? לא לפחד לאבד את האצבע? איך אני מתפקד בלי לפחד... איך אני מתפקד? אתה רוצה לא לפחד לאבד את האצבע? כן. אוקיי, למה אתה מפחד לאבד את האצבע? כי אני מגדיל את הסיכון לאבד את האצבע. למה זה סיכון? תראה, אם אני אפסיק לפחד... אתה רוצה לאבד את האצבע? לא. אתה לא רוצה לאבד את האצבע? לא. למה אתה לא רוצה לאבד את האצבע? כי אז אני לא אוכל להחזיר אותה. ואז מה הבעיה? אתה מפחד לאבד את המינוס כי לא תוכל להחזיר אותה? אני מפחד מהרגשה שאחר כך אני אסתכל אחורה, אני אגיד איזה טמבל הייתי, למה לא הייתי מספיק זהיר, אני איבדתי את האצבע. אז מה אכפת לך שאיבדת את האצבע? מה זה מפריע? יהיה לך מקום חנייה, תכתוב. מה זה מפריע לך שאיבדת את האצבע? פרש לו. מה זה מפריע לך שאיבדת את האצבע? שאלתי שאלה. זה מה ש... אוקיי, אוקיי, עזוב את האצבע. איבדתי את האצבע? כן. אז אני עכשיו עוד פעם מכנס לתוך המעגל הזה של להיכנס לפחד, לפחד מהפחד. פחד ממה? לפחד, לא לפחד. בוא נגיד איבדתי את האצבע, אדוני, אדוני, אתה מפחד, אדוני, אתה מפחד במשהו? כן. מה אתה מפחד? שמה, מה אתה לא רוצה שיקרה? שאני אמות. למה אתה לא רוצה למות? רוצה למות. למה? כי החיים יפים. מה? החיים יפים. אוקיי, אבל זה לא עונה לשאלה למה אתה לא רוצה למות. כן, רוצה לחיות. למה אתה רוצה למות ולא... למה אתה רוצה לחיות ולא רוצה למות? כי? כי זה כל מה שאני יודע. מה אתה יודע? את החיים. למה אתה רוצה רק את מה שאתה יודע? שקשה קצת לחשוב עליה. מה? למה אני רוצה רק את מה שאני יודע? כן, למה באמת? כי אני יודע שזה... אתה יודע את זה? כי אני חושב שזה יותר טוב מלמוד. למה אתה חושב את זה? כי אני מכיר את היתרונות, כי אני ראיתי את זה, אני רואה את זה. מה ראית? ראית שזה רע למות? מאיפה אני יודע מה זה למות? אני לא יודע, אני שואל אותך, אתה יודע מה זה למות? לא. אז למה אתה מפחד מזה? לא. זה הגיע. כי אני רגיל לפחד מזה. אתה רגיל לפחד מזה? כן. אתה בעד לפחד מזה? אז תפסיק, אתה רגיל לזה. אני חושב שאני בעד. אתה חייב לפחד מזה? אם אני אפסיק לפחד מזה... למה אתה רגיל לפחד מזה? למה אתה רגיל? בגלל כל מה שאני, בגלל השכל. שמה השכל שלך אומר? השכל אומר שמוות זה לא... בחיים זה כן. למה הוא אומר את זה? אתה מאמין לו? כן. למה אתה מאמין לו? כי אז אם... שימו לב במבנה. הוא אומר זה כוח אחר. אתה מאמין לו זה להחזיר את האחריות אליו. למה אתה מאמין לו? כשאני אומר לו אתה מאמין לו, זה בעצם להפוך את מה שהשכל אומר ללא מחויב. אתה שואל אותי שאלה, אני מזרק לכל מה שאני יודע, ואז אני חוזר. אני יודע שזה מה שקורה, עכשיו אני שואל למה זה קורה. איך אני יכול לענות בלי זה? אני לא יודע, אני שואל אותך. אין תשובה. אוקיי, אז אין תשובה לאיך לא לפחד. אתה רוצה תשובה לאיך לא לפחד? כן. אז תמצא לי תשובה ללמה אתה מפחד. למה אני מפחד? כי אני לא יודע מה זה הצד השני. למה אתה מפחד במה שאתה לא יודע? זכית פעם בלוטו? זכית פעם בלוטו? לא. אתה מפחד לזכות בלוטו? לא.
אבל אתה לא יודע איך זה. קשה לי לראות את ה... אז אל תסתכל על זה. הגבלה של השם. אז אני מציע שאל תסתכל על זה, לדעתי. מה אתה מפחד? אתה מפחד במשהו? כן. מה אתה מפחד? לא מות. למה? כל מה שאני יודע ש... כן, מה אתה יודע? אתה יודע את זה? כל מה שאני יודע, כל מה שאני יודע... מה אתה יודע, באמת? מה אתה יודע? ש... על כף המאזניים, החיים מנצח את המוות. אתה מאמין לזה? כן. למה אתה מאמין לזה? כן, אני אגיד להאמין לזה. אוקיי, אתה חייב להאמין לזה? אתה חייב להמשיך את הרגל הזה? אז תפסיק. מישהו אומר אני רגיל, אתה חייב להמשיך את הרגל? איך אני מפסיק? מפסיק. ונגיד שהפסקתי. אוקיי, אז? הפסקתי, כן. הלכתי, הייתי קצר, כן. איבדתי אצבע. כן. אוקיי? כן. עוד פעם חזרתי לאותה נקודה. איזה נקודה? אותה נקודה שאני עכשיו כאן. אוקיי. אז? אז מה אני עושה? אני עוד פעם כאילו... עוד פעם אתה חוזר לקודם. מאוד קצר. איבדתי עוד האצבעים. מה, אני לא לומד? מה? מה אתה לומד? הנה, כבר שתי אצבעות. אתה יכול לענות לי במה אתה מפחד? עוד לא יודעים במה אתה מפחד. אתה מספר לי סיפורים על קצב, מה אתה מפחד? אני מפחד מזה ש... מפחד. מפחד לפחד? ומפחד, לא, מפחד לא לפחד. אתה מפחד לא לפחד? כן. למה אתה מפחד לא לפחד? כי אם אני לא מפחד... אז? אז אני... אתה לא מפחד. אז מה יקרה אם אתה לא מפחד? מה יקרה? אם אתה לא מפחד, אז מה יקרה? אתה לא מפחד יותר. אני לא יודע מה יקרה. מה אכפת לך? אתה לא מפחד יותר מכלום. זה צניחה, זה צניחה חופשית בלי מצנח. אני לא יודע כלום, אתה מפחד. אם אני צונח עם מצנח, לפחות אני יודע שיש לי מצנח. אבל אם אני צונח בלי מצנח, אני יודע ש... אתה לא מפחד. שכל אני מפחד, אני יודע שכנראה שאני אמות. נו, אז מה הבעיה? אוקיי, אני יודע שבכל מקרה אני אמות, בסוף. תענה לי למה שאני, סוף הסדרה מתקרב, שתדע לך, זה לא שאתה לזמן שאול. במיוחד אם אני אפסיק לפחד, אם אני אפסיק לפחד, לא מפחד. המסעית מתקרבת, אחר בזו זה צידה, אבל היא זז אחריך הצידה. בדיוק. צריכים צודך להיפטר ממנה. אם מתקרב, אז מה אני אגיד? טוב. את מתקרבת לסיבוב הבא. הלאה, אתה עכשיו תסביר לי מה אתה מפחד, עוד לא הבנתי, מה אתה מפחד, אני מפחד ש... כרגע אני מפחד לא לפחד. למה? למה אתה נאנח? כי אם אני לא אפחד לא לפחד... כן, אז אתה לא תפחד. אז מה יקרה? אז אני מפחד שיקרה משהו... שיגרום לך לא לפחד. שיקרום לא לפחד. נכון, ואז מה יקרה? ואז אני עוד פעם מפחד. ואז מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? לא הבנתי, ומה הבעיה בזה? אני רוצה... אני הבנתי, למה אתה רוצה את זה? למה? למה אתה רוצה את זה? למה? מה אכפת לך שזה יחזור עוד פעם? מה אכפת לך? גם פה היה איזה טריק, כי לא הבנתי בדיוק מה הוא אמר, אז אמרתי לו, אבל למה אתה לא רוצה את זה? למה לא רוצה את זה? לא הבנת? כי זה לא כל כך משנה מה אמרת. השאלה היא למה אתה רוצה את זה? אתה רוצה את זה? למה אתה רוצה את זה? אתה לא רוצה את זה? למה אתה לא רוצה את זה? טוב לך? לא. אם טוב לך אין שאלה, אם לא טוב לך תשאל למה. אם טוב לך, נסתיים הדיון. אם לא טוב לך תשאל למה זה ככה. כן. לא טוב. לא טוב לך, למה לא טוב לך? כי אני נשאר עם כלום.
מה הבעיה בזה? אני לא מקבל תשובה. תשובה לאיזה שאלה? אני רוצה תשובה. איזה שאלה? גם אני לא מקבל תשובה, אני מנסה לשאול לך מה אתה מפחד, אני לא יודע. למה אתה מפחד מזה, לא יודע. מה אתה רוצה, לא יודע. עוד לפנתי מה השאלה, אני מנסה לאתר את השאלה. מה השאלה? בוא תשאל, תקשיב, תשאל שאלה, אתן לך תשובה. מה השאלה? עכשיו אני אתן לך תשובה, אני לא שואל אותך שאלה, אני נותן לך לתשובה. כן? כן. מה השאלה? איך? כן. להפסיק, לפחד, וכל מה שיוצא מזה, כל הלופ, אחריו. מה שאתה צריך לעשות... ואחד ולתמיד, לנצח. מה שאתה צריך לעשות, אני עונה לך. מה שאני... מה שאתה צריך לעשות זה להחליט, עכשיו החלטה חד משמעית, אני לא מפחד יותר לעולם. אם אתה עושה את זה, אם אתה עושה את זה, תראה שזה יעבוד לך. שזה מה? שזה יעבוד לך. אתה צריך לעשות את זה. פחד, פחד חייב להימצא? יש לו מקום? אין לו מקום. כי זה לא באמת משנה. לא, לישון. מה? זה ממש לישון. לישון אותו משהו. לא, זה לא משנה אבל. אני יודע שזה לא משנה, אבל... מה זה משחקי מילים? זה לא משנה. זה לא, לא. מה אתה רוצה לשאול? האם אתה יודע מה יהיה בעוד 5 דקות, 10 דקות? לא. אז איך אתה... ממה אתה מפחד? אם אתה לא יודע מה יהיה. יש לו הערכה, יש לו הערכה. זה הכל ביחד. אף אחד לא יודעים מה יהיה בעוד 5 דקות. אף אחד לא יודע, אני יודע מה יהיה. אתה לא יודע מה יהיה, אני יכול להגיד לך עוד מעט, תשם יש לי זרח, אני יודע. בבוקר. מוכן להתערב איתך על זה, אני לא רק מראה את 5 דקות, אני יודע גם... אבל אתה בטוח שאתה תראה אותה? בטוח. מוכן להתערב איתך על זה, מוכן להתערב איתך על זה. אתה מדבר על סבירות, אנחנו מדברים שאנחנו לא יודעים מה יהיה המחר. אנחנו לא יודעים את העתיד. ואתה בעצם מייצר לעצמך סרט, אני מוכן להתערב איתך, אני מוכן להתערב איתך שמחר בבוקר גם אתה תראה שיש שמש. אני מוכן להתערב איתך על זה. אם אני צודק, אני מתחייב על זה שמחר בבוקר אתה חי ורואה את השמש. אבל זה לא אומר שזה רע. אני מוכן להתחייב על זה. אבל זה לא אומר שזה רע. למה אמרתי לא, אני מוכן להתחייב שאתה מחר רואה את השמש. לא אמרתי שאני רואה את השמש. כי אם אנחנו נגידים, אם מתחייבים על מיליון, אז מה אינטרס להרוג אותי? ואני אומר, אני מתחייב שאתה רואה מחר את השמש, אז הוא יחייב לי את המיליון אם הוא חי. זה לא רק אינטרס להתאבד בשביל לא לשלם את הכסף. אני אסביר לך איך אני רואה. לא משנה, לא משנה, עזוב, זה לא משנה. זה טכניקה גם לא רע. טכניקה לא רע. גם אני חושב שטכניקה לא רע. איזה טכניקה לא רע? של לראות את הרגע, אך ורק את הרגע. אני מציע שתראה אך ורק את הרגע. אם הוא באמת היה רואה אך ורק את הרגע, לא היה מפריע לו מה שהוא חושב. אבל זה הפרדוקס. שמעת מה אמרתי? כן. אם הוא היה רואה רק את הרגע, מה אכפת לך? מה הוא חושב בכלל? למה צריך לשאול אותו שאלה? בסדר, אבל אני... בסדר, אבל אתה... אז גם הוא נכנס ל... כן, מה אתה אומר? מה אתה מפחד? אתה רוצה אותו לא לפחד מעולם? כן. יפה, תמצא בבקשה מה אתה מפחד ותסביר לי למה. זה הכל. אני מפחד לפחד. למה אתה מפחד לפחד? לא, אני מפחד לפחד. למה אתה מפחד לא לפחד? וגם מפחד לפחד. למה אתה מפחד לפחד? כי אני חושב שזה... למה אתה חושב שזה? שזה אוהב מספר אחד בחיים שלך. למה אתה חושב שזה אוהב מספר אחד בחיים שלך? כי דברים קורים לא כרצוני. למה? אני רוצה שהכל יהיה כרצוני. למה אתה רוצה כזה דבר? למה? מה, אתה חושב שאתה מלך? בטח. הכל צריך את כרצונך? מה, אתה רוצה כבוד של אלוהים? אפילו מלכים זה לא הכל כרצונם. בטח שאני רוצה. אתה ראית פעם מלך שכל מה שהוא רוצה זה כרצונו? ראית פעם מישהו שיש לו הרבה כסף שכל מה שהוא רוצה זה כרצונו? מה, אתה צריך שהכל יהיה כרצונך? מה, אתה אלוהים? כן. מה, אתה רוצה להיות אלוהים? בטח. אוקיי, את הספר להיות אלוהים קראת? כן. אפשר לבחון אותך עליו? עדיין, אבל אתה רואה ש... אפשר לבחון אותך עליו? יאללה. כן? כן. פרק שלישי, מה כתוב שם? אם אתה נפסל, אנחנו מסיים את הדיון. תתוודא על חטאיך. טוב, בקיצור, אל תשחק אותה. אתה כאילו אני רוצה להיות אלוהים, אבל אין לי כוח לקרוא את הספר. זה כמו אני רוצה לזכות בלוטו, אין לי כוח למלא את הטופס. אז זה מה השטויות האלה. לא, הוא לא אמר שהוא קרא. אבל הוא לא זוכר. זה לא מספיק. קרא, השאלה אם זה נכתב לפה. אם זה לא כתוב פה,
הוא צריך לקרוא את הספר עד שהוא ידע את כל הספר בעל פה, אבל לא רק ככה, אלא גם מהסוף להתחלה. ככה צריך לקרוא, כזה רמה. רק תרישון. אבל לא רק שהוא יכול לדקלם אותו, אלא גם שהוא יכול להסביר אותו כאילו מהסוף להתחלה. ואז הוא יהיה אלוהים. אתה ממליץ או לא, לקרוא את הספר פעמיים? פעמיים לקרוא אותו? לא, פעמיים זה לא מספיק. 200 פעם. כן? תלוי כמה אתה רוצה להיות אלוהים, אם קצת, אז קצת, אם עוד תעזור. אז מה, זה כמו תפילה של... כן. כמו תפילות שאתה עושה כל יום או על יום? כן, כן, כן. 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 לא. כן. אני חושבת שכן. לא. הוא לא מבין בזה, עובדה שהוא עוד לא הצליח בדרך שלו. הלאה, ממה אתה מפחד? אז אולי טוב, גם... אנחנו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניתן לך לחשוב על מה אתה מפחד, ונמשיך. לא. רגע, אבל אם... לא, מה אתה מפחד? אתה מפחד שנסיים את השיחה? סליחה, אבל אולי הפתרון טוב, למשל, לפחד באמת של האדם, כשאדם פוחד ממשהו, אז הפתרון הוא טוב באמת, תכף, איך שאני מרגישה את ההרגשה של הפחד, לגשת לספר. דבר ראשון, לגשת לספר. תקשיב לספר. זה לא טוב, זה לא טוב. לא, אני אומרת, האם זה פתרון לא רע, אני חושבת. אם אני עכשיו באיזושהי חרדה, אז אני יודעת שיש לי משהו שיכול להסביר לי את המצב. כל הזמן שזה עובד לך זה בסדר. אני חושבת שלהרבה אנשים זה גם זה יעבוד. אבל הוא אין לו כוח לקרוא, הוא גם לא דובר עברית כל כך טוב. אז הוא כנראה באמת לא מפחד. כי אם הוא היה באמת מפחד, אז הוא הולך לספר. נמשיך? כן. אני רוצה עכשיו לחסל את הפחד. אני רוצה עכשיו, תגיד לי מה אתה מפחד ולמה. למה? אני מפחד. לא, אתה, תקשיב. מה? למה? למה אתה מפחד מזה? זה הפסד. אז מה? לא רוצה להפסיד. למה אתה לא רוצה להפסיד? יש פה סיכוי לנצח. אז מה? אז תפסיד, מה הבעיה? אבל למה למחכות שם יש שתיים נתונות? למה? למה? כן, למה? זה העניין פה. אז תוותר על העניין פה. לא רוצה. למה אתה לא רוצה? תוותר על העניין. זה... אתה לא רוצה לוותר. למה אתה לא רוצה לוותר? לא רוצה. אוקיי. למה לא רוצה? אוקיי. למה אתה לא רוצה? למה? כי אני עוד שם. אוקיי, okay. יש לך אופציה לסבול. אתה צריך לבחור, או להמשיך להיות עקשן, ולתת תשובות שלא עונות לשום שאלה, או להפסיק להיות עקשן, למצוא את האמת למה אתה מפחד, ואז נוכל לפתור את הבעיה. תקשיב, אתה בא לרופא, יש לי דוקטור מחלה. איפה המחלה? פה. אבל אתה בא...